יבואן של שלוש מדינות חשובות, שזה דמשק, סוריה, מרוקו והודו. להסביר לכם על מסורת של פעם, איך היו מתלבשים אנשים, גברים, שלוש דתות. אז נתחיל בבדים הדמשקיים. פה המחלקה, פה הכל בדים משי וכותנה. עכשיו הצבעים האדומים פה היו לובשים, זה סמלאות בכפרים. הצד הימני זה משי, הצד השמאלי זה כותנה. תוספות, רקמות פה לסמלה. בימים החגים הם מתלבשים אותו דבר, רק יותר מבריק. זה יותר חגיגי ולחינוך. לכלה היום היה לבן, מקודם היה לה דוגמה מיוחדת לכלה ותמיד היו בוחרים הצבע הבורדו. כן, גם תוספות נקמות פה. באזור כפרים של סוריה, אז זה הסגנון הכפרי, פה תשימו לב, החלפת צבעים. זה היה אופנה לסמלאות לערב. יש החלפות צבעים פה, יש גם בצבעים יותר טעים. שנג'י, כן. לא, סוריה. יוסף בזמנו היה מתלבש כותונת אמבסים בצבעים חיים, אז בגלל ככה אהבו את יוסף והמשיכו את הסיפור של יוסף. אבינו אברהם מה היה מתלבש? כותונת לבן אמבסים. זה הכותונת של פעם. פה זה קוראים לו, לא גלביה, זה כפתן. פה זה אלכסון. עכשיו כל הצבעים פה הבהירים זה לכפתן. עד היום, כמו אמר שמעון, המוכתרים לובשים כפתן. שמרונים ושמרון לובשים עדיין כפתן. וחלק מהזקנים לובשים כפתן. נעבור לדת היהודי, גם לובשים כפתן. רק אנחנו מזמינים להם מסוריה, הבד הזה. זה כשר, למה בדת היהודי אסור שתנז. אז פה הולכים לשבת, לא כותנה 100%. בשבת הולכים לכותל, מהבדים האלו. זה של תולדות אהרון. כן, בחגים לובשים יותר לבן עם לבן. אתם יודעים למה הם לובשים כפתן? איפה שמעון? להסביר? שמעון? אתם הייתם בבית חורבה? כן. בית חורבה. חדשו את זה לפני שנתיים. יש רב היה, קוראים לו יהודה חסיד. הוא הזכיר את המקום והביא 300 משפחות מפולוניה, גרמניה, והזכירו את המקום. לא שלמו את החוב. 20 שנה לא שלמו חוב. אחר כך המוסלמים שרפו להם את זה, זרקו אותם. מי שהיה רוצה להיכנס לעיר עתיקה, התחפש לספרדי ירושלמי, גם לירושלמי. ומהזמן הזה, לבשו כפתן, תוספות פרוות, תגיד לנו, אתה צאצא של המשפחה שלך הגיעו עם סלאח א-דין? כן, אנחנו מזכו. מה זאת אומרת? זכו, כמו תל אביב ירושלים, בקורדיסטן יש עיר, קוראים לה זכו. אז אתם באתם מקורדיסטן. רק מודרניים אנחנו. למה שומרים על קורדים שקל חזק, אה? עכשיו לעבור קצת לדת המצרי, או למעיין לכם. אתם רואים הכומר תמיד מתלבש שחור. רק בימים חגים לובשים קדימות. יש אורתודוקסים ויש קתוליק. נגיד זאת גלימה, יותר אורתודוקסית. ושש חתיכות, זה גלימה, גלביה, צעיף, ושתי שרבולים וחגורה. ומתי יהיה פישו פטריארק, הוא יש לו חרב כזה. והדוגמה הלבנה פה, זה יותר קתוליק משתי חתיכות, זה גלימה עם צעיף. אלו מעבדים הרגילים של כומר רגיל. עכשיו הפטריארקים, הם... זה עבדים, למה היה פה, בגלל היה קבוצה לפניכם, אז ראית להם את זה. פה עבדים ממשי פרוקד. עכשיו הם לובשים 4 צבעים בשנה. סגול זה פס בפסחה, בזמן של פסח, ולפני חג המולד 40 יום לובשים סגול. הלבן, זה דוגמה אחרת בלבן, לובשים זה יום ראשון, וימים שהולכים לנער ירדן, פאפטסט, לובשים לבן. עכשיו, האדום, אני מראה לכם צליפים אדומים, לובשים מסוגים טובים, זה בחג המולד. הפועל תל אביב? כן, 4-0. זה הכל של פטריארכים? גם פה הם לובשים ירוק.
יום חול, לובשים ירוק. מכבי חיפה. עכשיו, יש בהרצליה ביטוח בית ספר בשולים, קוראים לה תדמור. אתם יודעים מה זה תדמור? כן. עיר. עיר בסוריה. שם עושים בדים, נול ידני, ממשת ההור, עם חוטי זהב, 14 קרט, אומנות. נול ידני. עכשיו זה הבדים, הכל מתדמור. פה הנול שלו זה 10 מטר, לוקח להם 40 יום עבודה, 32 מחט בנול. מקבלים כרטיסי אשראי. מה המחקד? כן, 14 קרט. אני מציע ברשותכם, אם אפשר, לתת לך בעצם משאלות בסוף. היו על בבית תני, היו. זה לוקח להם 40 יום עבודה. עכשיו, זה דוגמה קוראים לה אלף לילה ולילה. יש גם דוגמה יותר אסלאמית קוראים לה ערבסק. זה דוגמה ערבסק. לא, זה אומנות, בדים. יכולים לבסט, שקט, הרבה דברים. דקורציה לבית. זה מתדמור, מסורי. איוה. זה בנולים ידולים. יש גם דוגמה קוראים לה מוזייקו. זה דוגמה מוזייקו. זה נולים ידניים? נול ידני, 32 מחט בנול, 8 צבעים בדוגמה, 8,000 חוט בסנטימטר רחב של הבד. עכשיו, מהבדים האלו עושים דברים מוכנים, כמו עושים שלם לערב. זה שלם לערב מאותו בדים. גם עושים מזה עניבות לגברים. זה דוגמה של סלאח א-דין. נגמר לי הגילים של סלאח א-דין, רק אני מראה לכם דוגמה של סלאח א-דין, בעניבה. הוא עשה מלחמה עם הצלבנים, אז פה זה דוגמה, הוא בא עם סוס לפה. סוס לבן. זה גם עושים עניבות, גם עושים מזה קריות. עכשיו, הכל זה מה שראית לכם בדים מסוריה. שאלות הרבה איך מגיע מסוריה, האם מביאים את זה דרך ירדן, גשר אדם ירושלים, גשר אדם סגור עכשיו, והסכם חוסיין רבין, רק בדים ישראלים או בדים ירדנים, שולחים את זה לטורקיה, לטורקיה נותנים להם 5%, מחליפים לנו הקרטונים והניירות, מגיע לאשדוד, מאשדוד מגיע לכול. אולי עוד יד, נעביר את זה מכביש 6 או מהרכבת של פעם. מה עם המרוקאים? מרוקאים. אני אראה לכם, זה המרוקאים יותר, דוקרציה לבית, מפס, נול ידני, מיוחדים. זה אלו ממרוקו, נול ידני, מפות לשולחן. פה זה הדוגמה, הפנים של הדוגמה. פה שתראו הנול הפוך של הדוגמה. וזה גם, יש רנרים. זה גם זהב? לא, לא אמרתי זהב. זה חוט מוזהב. יש גם מאמרים עוד דוגמאות מרנרים. זה פרוקד וכתיפה. יש גם בהרבה צבעים. רק אני אראה לכם משהו מיוחד ממרוקו, נול ידני, ציפורי אהבה. יפה? זה משי, כן. זה ממרוקו, מפס. זה בא בצבעים, עוד צבעים יש. זה בא מוכן ככה? לא, זה בא בחתיכות, אנחנו עושים לו את הבדנה ועושים לו טסל, זה בונגלו. נראה לכם דברים מהודו. מהודו אתם יודעים, לובשים סארי. זה מדהים, משי שיפון. נתפס, יפה. זה מדהים. זה הודיות, הודיות. אני אראה לכם אולי בגלל לא רואים.